היה מעשה כמה עשרות שנים לפני השואה, בעיירה ויז'ניץ, היה אחד מגדולי האדמו"רים של ויז'ניץ שם, הגיעה לביתו אישה אלמנה, ודמעתה על לחייה, בוכה לפניו. יש לה ילדים קטנים, אלמנה צעירה, בעלה נפטר שנתיים לפני, מאז שהוא נפטר בקושי יכולה לכלכל את הילדים, אז לא היה ביטוח לאומי, אנשי הקהילה השתדלו מה שיכולים לעזור, גם הם מוגבלים ביכולות שלהם. אבל מאז שבעלה נפטר, לא שילמה את המשכנתא. נניח יש לה 1,000 שקל כל חודש לשלם משכנתא ל10 שנים, מאז לא שילמה. וקיבלה כבר כמה מכתבי התראה מהבנק, ועכשיו קיבלה מכתב שאם תוך שבועיים היא לא משלמת את החוב, מפנים אותה מהדירה, מוכרים את הדירה על ידי הבנק, והשוטרים יוציאו אותה מהבית. אז היא אומרת לרב, איפה אני אלך? יש לה ילדים קטנים, יזרקו אותה לרחוב, מי יקבל אותה עכשיו? אין לה משפחה, אין לה כלום. ידע שמה הרב יכול לעשות, ביקשה ברכה, שהרב יברך אותה, שיהיה לה ישועות, שהיא תראה ישועות, הרב ברך אותה מכל הלב, יצאה מעודדת. אבל הרב לא הייתה לו מנוחה. קם ממקומו, לבש את המעיל, את הכובע, אמר לעוזר שלו, בוא נלך. הוא הולך והעוזר הולך אחריו, הגיעו לביתו שמנהל הבנק. נקישות בדלת, המנהל פותח את הדלת, נפעם, הרב הגדול שכולם, אדמור מפורסם הוא היה, איזה זכות הרב הגיע אליו, בכבוד כבוד הרב, תיכנס. הכניס אותו בכבוד גדול, הושיב אותו בסלון, מיד הגיש עוגיות, שתייה, קוסטה. ממתין שהרב יאמר לו בשביל מה הוא בא. הרב בקושי יוצא מביתו ובא אליו. הוא רואה את הרב נועץ מבט ברצפה ושותק. אמר לו שלום כבוד הרב. הרב אומר לו שלום, נועץ מבט ושותק. 5 דקות, 10 דקות, והוא לא יודע איך להגיב, הרב לא מדבר. אחרי 10 דקות, קם הרב, שם את הכובע על הראש, לקח את המקל, פונה לכיוון הדלת, עומד לצאת. מנהל הבנק לא הבין, אמר לו כבוד הרב, אפשר להבין מה, למה הרב הגיע? אמר, אני הגעתי לקיים מצווה. זה יש מצוות ביקור חולים, הוא לא חולה, איזו מצווה? אמר לו כתוב, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אז באתי לקיים מצווה שלא לומר. ישבתי פה ואני לא אומר. הוא קצת נעלב, אמר לו כבוד הרב, למה הרב בטוח שלא נשמע? הרב יגיד אולי. אמר לו, לא, אני יודע שאתה לא תשמע. ולא, בכל זאת, הפציר בו. בסוף סיפר לו, יש את האלמנה הזו, לוקחים ממנה 1,000 שקל כל חודש, 10 שנים, לא שילמה, יפנו אותה מהבית, איפה היא תלך? המנהל נבהל, אמר לו, כבוד הרב, מה אני יכול לעשות? אני לא הבעלים של הבנק, אני רק עובד. וזה חוב בסכום גדול, מה אפשר לעשות? אמר לו, נו, אמרתי לך שלא תשמע. קם והמשיך ללכת. אמר לו, רגע, כבוד הרב, הרב יבין אותי. הרב ידע, מנהל בנק, יש היום כאלה 50,000 שקל כל חודש מקבלים, אם הוא ירצה, יכול לסדר. ראה שהרב מאוד כאוב מהעניין, בסוף אמר לו כבוד הרב, אני לוקח עליי את המשכנתא של האישה הזו, אני אשלם את כל החוב שלה מדי חודש, נפרוס את זה בתשלומים, שהיא תישאר בבית. והרב ברך אותו ברכות גדולות, שיזכה לשפע גדול. לפעמים צריך לשתוק, השתיקה לפעמים פועלת יותר מדיבור. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. רק היצר של האדם משליט את הרגש על השכל, גם במקומות שהשכל מבין שעדיף לשתוק, אבל יש כזה יצר לדבר. צריך לזכור שזהו גיבור הכובש את יצרו, זה לא רק גיבור שכובש את יצרו במידת הכעס, בניסיונות של שמירת שבת, של שמירת נגיעה, של שמירת עיניים, הכובש את יצרו זה גם לדעת לא לדבר בשעה שצריך לשתוק.